רוסו, פאוליניו, איזה שער! פאוליניו קוראים לו, לברזילאי הקטן הזה, ששולח טיל אדיר לרשת של מכבי תל אביב. מכבי תל אביב 0, חיפה 1. הירוקים שמחים וצועלים, ורוני לוי בשעה טובה רואה כדור ראשון ברשת של היריבה העונה, וזה קורה כאן בבלומפילד מול מכבי תל אביב. רוסו מאתר את פאוליניו הפנוי, וזה מתלבש לו, ועוד איך מתלבש לו. בוקולי מוריד יפה את הכדור הזה, עובר את ייני, קטן איתו, ובוקולי רואה אותו, וזו ההזדמנות של קטן, וזה הולך פנימה! איזה שער נהדר! ומי מבקיע? יניב קטן, שהודח הערב מהרכב הפותח על ידי רוני לוי, נכנס רק לפני דקות אחדות ורץ לחגוג עם הקהל הירוק. שער מצוין! ותראו את הכדור שהוא מקבל מבוקולי, פנוי לגמרי, בום, לפינה. מכבי חיפה 2, מכבי תל אביב 0. בעצם מכבי תל אביב משחקת עכשיו עם 3 שחקנים בקו הקדמי, עומרי רון, עזרן וקמנן, כאשר היא בפיגור של 2 שערים, וזהו בוקולי לפאוליניו מול יפרח, קטן! הנה השלישי! מכבי חיפה 3, מכבי תל אביב 0. השני של יניב קטן. עכשיו הבישול היה של פאוליניו, מבקיע השער הראשון הערב. איזו חגיגה של מכבי חיפה הערב כאן בבלומפילד על חשבונה של מכבי תל אביב.